עונה 4, פרק מספר 4, בחדר המנהיגות הפנימי עם פרופסור עוז גוטרמן. עוז, אנחנו בכלל לא, אין לנו שום קשר בין מה שתכננו למציאות, מכיוון שבמציאות אנחנו העמקנו מאוד עם המיומנויות של מה צריך מנהל, בעקבות השינויים שחלים עלינו פה בקצב מסחרר, ובמפגש הקודם דיברנו על תכנון לטווח ארוך ועל קשרים חברתיים, ואנחנו נמשיך רגע בקשרים חברתיים, כדי לראות את המיומנויות המדויקות שאנחנו צריכים בתחום הזה, ואחר כך אנחנו ממשיכים לשני הסעיפים הבאים, במיומנויות שאנחנו צריכים להגיע אליהם. אז קדימה, עוז. כן, הכנתי לך סיפור לתחילת יאללה, קדימה, לך. אירוע שקורה לי באיזושהי הרצאה שאני מעביר ביום עובד מצטיין. כשאני מעביר הרצאה על מצוינות. מעולה. אז עברתי את ההרצאה של מפתחות ההצלחה, ובסוף ההרצאה היה את הטקס, עולה עובדת על הבמה, ואומרת, היא מספרת ששנתיים וחצי לפני זה, היא הייתה בשימוע לפני פיטורים. עכשיו, תפס לי את האוזן. אחרי כך שאת המזנון, הלכתי אליה. אמרתי, תגידי, איך משימוע לפני פיטורים, הגעת לעובדת מצטיינת? היא אומרת לי, זה קל. החליפו לי מנהל. וואו. תשאל את עצמך, מה משותף למנהלות מנהלים, שמצמיחים עובדים, וסליחה, זה חלק מהעולם. מקבלים עובדים היום, יש קושי בלהשיג עובדים, מקבלים עובדים הרבה פעמים ממש לא כמו שהיינו רוצים. אמרה לי, מנהלת של מרכז פיזיותרפיה, היא אמרה לי, פעם, כל מה שהיה אכפת לי זה שיהיה לבן אדם דופק. היום גם אם הדופק לא סדיר, יאללה, שייכנס. זה בדיוק זה. כן. אוקיי? אז מה משותף למנהלים? רמז? אותו דבר שמשותף להורים, שלוקחים ילד עם קושי ועוזרים לו לצמוח. מקשיבים לנו עכשיו אנשים שלקחו ילדים עם קשיים מטורפים, ועזרו להם להתפתח. אוקיי, כמו שאמא שלי עשתה איתי. אמרתי, כל מה שאני עושה היום בזכותה. ואם אתה שואל מה משותף לאנשים האלה, אתה מגלה את העניין של היכולת לפרגן על כישלונות טובים. לפרגן על כישלונות טובים. תסביר את מה שאמרת. לא כישלונות גרועים, אוי ואבוי. תן דוגמה, יש לאמזון פרס, נקרא פרס הכישלון המפואר. כל שנה לוקחים עובדת, או מנהלת שיזמו, בנו, יצרו, השקיעו, ולא עבד. נותנים פרס. פרס כספי, מעלה את הסיכוי לקידום. שאלו את מנכ"ל אמזון, למה אתה נותן פרס על כישלונות? הוא אמר לו, נותן פרס על כישלונות? לא יהיו פה הצלחות. זה בדיוק העניין. תראה, אתן לך דוגמה. הבת שלי, זה לחגוג כישלונות טובים. הבת שלי, המאהובה, ניצן, חזרה למבחן מתמטיקה. עכשיו היא למדה. השקיעה. ילדה יושבת, לומדת, משקיעה, שאלה אותי שאלות, שאלה את אמא שלה שאלות. חוזרת למבחן, מראה לי 60. עכשיו אני אומר לך, התגובה שלי עכשיו תקווה כמה היא תלמד למבחן הבא. אתן לך שתי תגובות. תגובה הראשונה, לצערי הרב, רוב מי ששומע אותנו, יגיד תגובה מדהימה. על הפנים. תגובה הראשונה, הרגתי לה את המוטיבציה. הנה התגובה הראשונה. תגובה הראשונה, אני אומר לה, ניצן, אהובה, לא קרה כלום. בקטנה, מבחן. תמידי למבחן הבא, תקבלי יותר. אנחנו מאמינים בך, אנחנו יודעים שאת חכמה, שאת מוכשרת. מעולה. נשמע טוב על הפנים. נראה לי שאני בסטטיסטיקה של מי שאמרת שנפל. למרות שכנראה, הילדים שלי כנראה היו מספיק עם משהו פנימי כזה שלא נפלו בגללי, אבל כן. אז בואי תראה את התגובה האלטרנטיבית. כן. תגובה שנייה. אני אומר לה, קפיצי, אלופה של אבא, תותחית. כן, מבחן ציון זווה, אז מה, למי אכפת? מבחינתי המבחן הזה הצלחת יותר מאלה שקיבלו 95 או 100. כי את הדבר הבאמת חשוב לעתיד שלך, עשית יותר מאלה שלו 95. את ידעת להיות מוכוונת מטרה, את ידעת לבנות עצמך, את ידעת מה חשוב לך, מטורף, תותחית. באותו ערב, אנחנו הבאנו גלידה, נתנו לכל אחד מהילדים כדור גלידה, אמרנו לכולם, אנחנו חוגגים את ההצלחה של ניצן, וכל אחד פה בשולחן נלמד ממנה. כמה אני יודע לחגוג כישלונות טובים. איזה יופי. ואני... איזה כן, יופי. בכיף. אתה יודע, כשאתה אומר את זה, יש לי איזה דימוי, אני בילדותי נורא אהבתי לשחק כדורסל, שיחקתי הרבה כדורסל, ותמיד יש לי את הדימוי שאני לא מכיר שום מקצוען שיסתפק
לקלוע רק מהמקום הכי חזק שלו. זאת אומרת, בדרך כלל זה איפה שעושים את הצעד וחצי כזה ליד הסל, ותאר לך שבן אדם זורק רק משם, כי ככה הוא לא מחטיא אף פעם. אבל זה לא נכון. מי שרוצה להיות מקצוען, זורק מכל המגרש, ומוכן להחטיא, כי זה חלק מהתהליך של הבנייה שלו ושל ההשתפרות שלו. זאת אומרת, כשאנחנו מוכנים מראש אנחנו אומרים, אם אני לא אקשל, סימן שאני בכלל באזור הנוחות שלי, ואני לא עושה שום דבר רציני. אבל אם אני מוכן באמת להיקשל, כי אני מבין שזה חלק מהתהליך שלי, אז נכשלתי, זה רק אומר, שאוקיי, החטאתי הפעם, אני אזרוק עוד 10 פעמים, אני גם מוכן להיקשל עוד 9 פעמים, אבל בפעם העשירית זה יפגע, זה ייכנס, וזה בסדר לי. אתה 100% צודק. אני רק שואל איך אני מתרגם את זה לי כמנהל, ככלי לפעם הבאה. כי, לדוגמה, מנהלים אומרים, צריך כל הזמן לפרגן. לא נכון. כשלונות גרועים, אני לא רוצה לפרגן, הם מזיקים לעובד שלי. ואיך אתה מבחין בין גרוע לטוב? מה התהליך, מה המאמץ שהבן אדם עשה? זאת אומרת, אם הבן אדם נכשל כי זה באמת לא היה אכפת לו, והוא לא השקיע בזה כלום, זה כישלון גרוע. לא היה יסודי, לא בדק, לא היה אכפתי, לא היה זה. אני לא אפרגן על זה, אין מצב. דרך אגב, יש גם הצלחה גרועה. שיצא לי מקרה, או שאני במקרה, אתה יודע, מפוצץ בכישרון. אני אגיד לך משהו. אני לא רוצה את העובדים שלי שיהיו על 60. אני רוצה את כולם על 100. שאלה איך אני מוביל אותם ל100. וזה בול מה שאמרת. מה אמרת? אם אני, כל טעות, כל משהו שהעובד שלי לא מצליח, אני לא מפרגן לו על זה, על כישלון טוב, אני לא מפרגן לו. הוא לא יזרוק, אני חושב בדימוי נפלא שלך, מהמקום הבא במגרש. כלומר, אני לוקח רגע את העיקרון הזה, שאנחנו מבינים אותו. שאני חייב לתת לאנשים את האומץ הזה. ואני אומר, בוא נהפוך את זה להתנהגויות של המנהל. זה חלק מהאווירה שאני מביא איתי לחדר. ואני אגיד שזה אחד הדברים שאנשים הכי לא מודעים להם. עשינו תהליך אבחון במשרד ממשלתי. כל הזמן מנהלים כותבים לי. שיש להם בעיה, יש איזה מנהלת אחת, היא מישהי בצומת מאוד משמעותי, הם אומרים לי, היא לא זה, והיא שלילית, וכל דבר היא פוסלת, וכל דבר היא מוצאת את הבעיות, וכל דבר היא רק מסבירה לך למה אי אפשר, וכל מיני כאלה. סקרן אותי, אני לא ראיינתי אף אחד, אבל אמרתי, אני רוצה לקרוא את הרעיון איתה. קראתי לקרוא את הרעיון איתה. שואלת אותה מראיינת, מה חשוב לך כמנהלת? אז היא אומרת לה, לי הכי חשוב חיוביות. אני מאמינה בפסיכולוגיה חיובית. אני אגיד, אתן לך עוד דוגמה. העברתי הרצאה להנהלה של חברה גדולה. לא אגיד את השם של החברה. חשבתי, כמעט אמרתי בטעות השם של החברה. כל ההנהלה, יש להם אולם יפה פתח תקווה, ממנכ"ל עד ראשי צוותים, דיברנו על הנעה לפעולה. אתה יכול לדמיין את זה כמרצה, אבל אני לא בטוח אם המאזינים יכולים לדמיין את זה. שעה. יושב מולי מנהל, תנסו לדמיין את הבא, אין לכם ברירה, מי ששומע אותנו ולא רואה זה המצב, מסתכל עליי ככה, תסתכל על הבא, מסתכל עליי ככה. שעה, עכשיו כולם צוחקים, נהנים, אווירה מדהימה, הבן אדם מסתכל לך הפרצוף הזה, שעה יושב מולך הפרצוף הזה. אני מוכן לנחש מה הייתה התגובה שלו בסוף. אחרי שעה, אנשים באים לשאול לדבר. מה אני רואה? גם הפרצוף הגיע אליי לשאול. אמרתי, מה ישאל הפרצוף? הוא בא ואומר לי, תקשיב טוב עוז. הייתה הרצאה מעולה. נקרעתי מצחוק. עכשיו, חיוך. הבן אדם לא עושה כל ההרצאה. ואל תגיד לי ליאור, אולי יש לו חיוך פנימי. כי זה לא עובד. יש פה כלל מאוד פשוט. מה שאתה מביא, זה מה שאתה מקבל. ויש לך אחריות על מה שאתה משדר. אין ספק. בא אליי מנהל. באתי לבקר עובד שלי שהעביר קורס. בסדר, שהכשרה ניהולית. זיהה אותי מהפודקאסט, הוא אומר, אני מקשיב לך בבוקר, ונורא מעניין, ועתידנות וזה, ואני לומד מלא. רק אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני לא מבין את העובדים שלי. אמרתי לו, מה העניין? הוא אומר, תשמע עוז. אני אומר לך, אני לא מבין, צוות של מתכנתים. שכר שלהם בשמיים, עוז, בשמיים. אני כל היום מפנק אותם. מביא להם מאפים, אני מביא להם מכונות קפה, אז אתה לא מבין. והם יושבים לי עם הקפה יוקרתי, מאפה חם ביד, ומקטרים, עוז, הם כל היום מקטרים. אמרתי לו, תגיד, ואיך אתה? הוא אומר, אני שונא את העבודה הזאת. מה אתה מצפה? אז תשמע, זה סיפור יפה, כי אני חושב שהוא לוקח אותנו רגע למשהו שאני חושב הסיפור הזה משלים לנו רגע את מה שאמרנו, כי בעצם, מה אמרת עד עכשיו? אמרת, אתה כמנהל, או כהורה,
חשוב שתחגוג את הכישלונות החיוביים עם האנשים שלך, ואני רוצה רגע להוסיף עוד משהו בעקבות מה שאמרת עכשיו. חשוב שתחגוג את הכישלונות החיוביים שלך, קודם כל מול עצמך, ובית מול האנשים שלך, כי זה נותן להם מודלינג. נכון. אגב, כמה אני יודע בהקשר הזה לשים טעויות על השולחן, ובצורה נכונה. זה, אתה יודע, הייתי בשייטת 13, ולשייטת 13 יש נוהל. אחרי מבצע, עומד מפקד השייטת, והוא אומר, איפה הייתה הצלחה? איפה הוא טעה? טעיתי בזה ובזה, הייתי צריך להחליט ככה וככה. ברגע הזה, אם הייתי עושה אחרת, זה היה יותר טוב וכו' וכו'. קודם כל אומר, איפה הוא טעה מול כל האנשים, ואז הולכים, כל אחד בודק את עצמו, מתחקר, עושים תחקירים במסגרות השונות, ומעלים את זה לתחקיר יחידתי. אבל קודם כל הוא אומר לכולם איפה הוא טעה. איזה יופי. וזה בעיניי, אתה יודע, אני נורא אוהב את המושג הזה שנתת פה. כישלון חיובי, כי כישלון חיובי אומר, אני לא עשיתי את זה מתוך איזה רשלנות או זלזול, אני באמת השתדלתי, אבל פה טעיתי, ואני לומד מזה, ואני רוצה רגע שנלמד מזה ביחד מהטעות שלי, ואז זה מאפשר גם לאנשים אחרים בצוות להגיד, תשמע, טעיתי פה, טעיתי, והייתי יכול לעשות את זה יותר טוב, וזה מקסים בעיניי. נותן לגיטימציה. זה נותן לגיטימציה ונותן אפילו אומץ, ואתה יודע משהו? זה נותן עוד דבר. הדבר הכי משמעותי, ביכולת של צוות, הוא psychological safety. הביטחון הפסיכולוגי שבן אדם מרגיש להביא את מישהו לצוות. את הדעות השונות שלו, את סימני השאלה שלו, את להגיד לא הבנתי, את להגיד חבר'ה טעיתי. ואפשר לעשות את זה רק אם המנהל מוכן להרשות את זה לעצמו. מוכן להגיד, רגע תקשיבו, אני לא מבין. תסבירו לי את זה, אני לא מבין את זה, תלמדו אותי. אני טעיתי פה. אני צריך את העזרה שלכם. ואני רוצה להגיד את זה שזה גם קשור להורות, כי כשהורה אומר לילד שלו, תקשיב, נראה לי שטעיתי במה שאמרתי לך. אני טעיתי, אתה צדקת. זה הרגע שהוא מאפשר לילד שלו להגיד, אבא, אתה יודע מה? צודק. טעיתי. אני אתייחס למה שאתה אומר עכשיו, כשנדבר על המרכיב הרביעי של גמישות מחשבתית. כי זה בדיוק המקום הזה. רגע, אנחנו בעצם עכשיו גם דיברנו על, שאמרת סיכונים חיוביים, התכוונת לזה? כשדיברתי לא, ממש לא. לא, אוקיי, אני אגיד, פה דיברתי על מרכיב שהוא ממש חשוב, ולא נתעלם ממנו, וזה ניהול אווירה. אוקיי. למה אני אומר את זה? מה שתיארתי קודם, בדיוק עם אותו מנהל. עבר לי בראש שוב אם להגיד שם של ארגון, אבל נראה לי שיהיה לו יאלי לא להגיד. האווירה שלנו, אני יכול להיות בן אדם נורא חיובי. יכול להיות בן אדם שנותן ביטחון פסיכולוגי, נדבר על זה טיפה, על ביטחון פסיכולוגי, שנדבר על גמישות מחשבתית. אבל איזה אווירה נכנסתי לחדר? יש אנשים שאתה נכנס לכיף איתם. כל מי ששומע אותנו יודע שיש אנשים בעבודה, שהוא אומר, וואו, כאילו, רק כאילו, שמים אותך בצוות איתו, אתה אומר, וואי, איזה כיף. יש לכם עכשיו פרויקט, משהו לעשות, אתה אומר, איזה כיף. רק אתה יודע שהוא איתך, אתה מחייך. אחרים זה בדיוק ההפך. נכון. אמר על זה אוסקר ויילד, משפט יפהפה. הוא אמר, ישנם כאלה המביאים אושר לאן שהם הולכים, ויש כאלה המביאים אותו כשהם הולכים. איזה אנרגיה נכנסת איתי. אני רוצה שאנשים ששומעים אותנו ישאלו, איך נראה הכניסה שלהם הביתה. נכנסת הביתה, מה נכנס איתך? נכנסת עכשיו הביתה, מי נכנסה? השוטרת? כולם מחכים להערות, לכעסים? או שעכשיו כולם מגיעים, שמה הגיע, אמא הגיעה, רצים לדלת. יש מנהל פעם אמר לי, ביום טוב הכלב רץ אליי. זה בדיוק זה. ואני אגיד לך בהקשר הזה, זה אחד הדברים הכי קלים לניהול. אחד הדברים הכי משמעותיים, האנרגיה הזאת, האווירה הזאת שאני יוצר, אחד הדברים הכי קלים לניהול והכי משמעותיים. יש תהליך שנקרא reset. reset גם אני עשיתי לפני שבאתי אליך. או לפני שאני עולה להרצאה, או לפני שאני יושב בישיבת צוות עם הצוות שלי באקדמיה, או לפני שאני יושב עם הצוות שלי בחברה שלי. וגם לפני שאני בא הביתה. זה לוקח חצי שנייה. אתה שולח מנהלים לשבועיים 3 שתרגול, הם באים אחרי 3 שבועות, האווירה שהם מייצרים משתנתה. reset
הוא אומר שאני חצי שנייה, שואל את עצמי איזה דבר אחד, באתי היום לליאור להקליט פודקאסט, איזה דבר אחד הולך להיכנס אותי לחדר. לא 2, לא 3. לא יודע, מה נכנס איתי עכשיו? סבלנות? הקשבה? אולי תפיסה חיובית? אולי מיקוד? אולי אנרגיה? אולי רוגע? אולי בדיוק הפוך? אני לא יודע. דבר אחד שאני מחליט שיקח איתי. כשאנחנו מחליטים על דבר אחד כל פעם, המוח מתחיל לייצר את האווירה, לנהל את האווירה שלו בצורה שונה. אגב, אני יכול להגיד לך, לפעמים אני מגיע הביתה, סמרטוט. אין, תחבר לי מקל, תנקה איתי את הרצפה, זהו, גמור. באמת, יש שאני מתחיל ב5 בבוקר, מסיים ב6-7 בערב. גמור. אז מה אני אעשה עכשיו? אני אבוא עם מסעית זבל, אשפוך את כל הזבל לתוך הבית, ואחרי זה אני אתפלא שהבית שלי פח זבל, אחרי איקס חודשים או שנים. אני לפעמים עומד בחוץ לבית. לא מסתפק בריסט. יושב, קופץ באוויר. כמו שראית אותי, קופץ בדרך לשירותי. קופץ באוויר. מבחינתי שכל השכנים יחשבו שיש לי בעיה נפשית, התלוננו לרווחה, או whatever, לא מעניין אותי. אתה מכין את עצמך לקראת החזרה הביתה. כשאני אחזור הביתה, זה יהיה באווירה. זה יהיה נעים. א', אני רוצה להגיד לך, זה נורא דומה למה שדיברנו מקודם על ניהול מעברים. זאת אומרת, אתה קורא לזה ריסט, אני קורא לזה טיפה אחרת. ריסט יותר קצר מניהול מעברים. ריסט הוא יותר קצר, נכון? חצי שנייה. ובניהול מעברים אני אומר, מה אני רוצה לשחרר מהיום שלי? 2, מה אני רוצה שיקרה? למשל, אני רוצה שיהיה לי כיף עם הילדים עכשיו, שיהיה לנו ערב נעים וטוב. 3, מי אני אהיה? אני אהיה בקשוב, אני אהיה בנוכח וכו'. נכון. ודבר שני שאני אגיד, אתה יודע, אתה מזכיר לי סיפור שסיפרה לי מורה שלי אחת. היא אומרת, פעם אחת הלכתי עם חברה שלי לקניון באוגוסט עם הילדים הקטנים שלה. עכשיו זה מתכון טוב למוות קליני. והיא אומרת, חזרנו מתים מעייפות, רעבים, גמורים, והילדים בוכים, אמא, אנחנו רעבים, תכיני לנו אוכל. היא אומרת להם, חמודים, אין בעיה. אם אני נכנסת למטבח, בינתיים, תראו רגע את התוכנית שאתם אוהבים, אני מכינה אוכל. נכנסים למטבח, והיא מכינה לעצמה סנדוויץ', מה זה מושקע? ושואלת את החברה שלה, רוצה גם סנדוויץ'? אז היא אומרת, תגיד, השתגעת? שמה בלון חמצן. כן, היא אומרת לה, השתגעת, מה את עושה? הילדים שלך רעבים. היא אומרת, קודם כל אני מכינה להם אמא טובה. עכשיו אני אכין להם ארוחת צהריים. איזה יפה, איזה יופי. ואני דרך אגב, ששמעתי את זה, הזדעזעתי. אמרתי, מה? אבל פתאום חשבתי על עצמי, על ההורות שלי. ואמרתי, מה זה עוזר? אם אני למען הילדים שלי, קורע את התחת, גמור, לא עושה הפסקה, לא אוכל לרגע, רק בשביל שאני אהיה אבא כזה מסור, אבל בסוף אני עצבני, בסוף אני מתוח, בסוף לא התעבררתי לרגע, והם מקבלים אותי ככה. מה זה עזר? ואני מאוד אוהב את הדוגמה שנתת, את הריסט הזה, של בוא נתכוונן למי אנחנו רוצים להיות כרגע, מה אנחנו רוצים שיקרה, בין אם זה לפני ההגעה הביתה, בין אם זה לפני שיחה עם עובד, שהיא הולכת להיות שיחה קשה, בין אם זה לפני ישיבה חשובה, אם נגדיר רגע את המטרה של מה שאנחנו רוצים שיקרה, אם נגיד מה זה האיכות הזאת שאנחנו מכניסים אותנו לחדר, מי נהיה בחדר, זה יקרה, וזה יוצר זה עושה את זה אחרת לגמרי. אני לא יודע אם אתה זוכר, אחרי שהקלטנו את הפרק שלך, בפודקאסט שלנו, כן. אז העליתי פוסט, והפוסט היה על ניהול מעברים, והיה פוסט מפיך. ידידי, האהוב, חברי, ליאור, אמר ככה וככה וככה וככה, ותיארתי את הדבר הזה. אבל אני אגיד דבר שהוא חשוב. כשאנחנו עובדים עם מנהלים, אחד הדברים הכי חשובים להבין לגבי מנהלים, זה שהם נופלים מהרגליים. יש להם מיליון דברים. אני תמיד משתדל להציע להם דברים מאוד מאוד קצרים. קצרים ומדויקים. מאוד מדויקים. דבר אחד שיכנס איתי לחדר, נורא אהבתי, למה אני אוהב את זה הריסט? קל. כי זה חצי שנייה. כן. כי זה משהו שכל מנהל, לא משנה לי באיזה עומס הוא יכול לעשות, ואני לא מטריד אותו. אבל מצד שני, האפקטיביות היא מטורפת. נכון, איזה יופי. אז זה המטרה של הכלי הזה. יופי.
אז אנחנו עוברים עכשיו לדבר השלישי, לא? אני אגיד סיכונים רק חיוביים. עוד דבר אחד לפני זה בנושא של קשרים חברתיים. כן. אני אגיד מילה על נושא של מיתוג עצמי. חלק מהעולם של קשרים חברתיים. יש חברות בונות מותג. אנשים אומרים לי, למה מייקרוסופט עושים שלטי חוצות? כאילו, מה הרעיון? מה אכפת להם? אף לקוח לא קונה אותם מאשר את חוצות. מי מעניין? אני אומר להם, לא, זה מיתוג. זאת אומרת, למייקרוסופט חשוב, כשאני מסתכל על המילה מייקרוסופט, מה עלה לי בראש? חדשנות, משהו חדש, או משהו ישן זקן. זה משמעותי להם. לכל אחד מאיתנו יש מותג. כשאנשים פוגשים את ליאור, מה הם פוגשים? הוא הצלחה, הוא כישלון, הוא בן אדם כזה נחש, הוא בן אדם נורא עוזר, נורא פתוח, הוא מישהו נורא מעניין, הוא מישהו לקקן. מי הם תופסים אותו? עכשיו, כל אחד, תגיד לי, כל אחד תופס אחרת. בסדר, ברור לי, אבל יש מותג. מותג זה מה התפיסה הרווחת, מה התפיסה לגבי האדם. כשמנהלים אומרים, אמרתי לך את זה בפרק הקודם, כשמנהלים אומרים לי, אני מנהל מצוין, אבל אני לא פוליטיקאי. אמרתי לך, התגובה שלי, אתה כן פוליטיקאי. אתה פוליטיקאי גרוע. חלק מההצלחה שלך, חלק מיצירת הקשרים שלך, זה המיתוג שלך. אני לא מצפה שתשקר, חס וחלילה. אני לא מצפה שתשב במסדרון ותברבר על הצלחותיך, חס וחלילה. אני כן אומר משהו מסוים לעובדים שלי. עשית, ולא פרסמת? אני אומר את זה לעובדים שלי. יהיה לך בעיה איתי. כי אני, כמעסיק שלך, רוצה שתפרסם כמה שתר הצלחות. כי כשליאור מפרסם הצלחה, אז קולגות שלו, ואלה שמתחתיו, יכולים ללמוד ממנו. וואלה, זה רעיון מעולה. וגם אני רואה שליאור פרסם הצלחה, וליאב פרסם הצלחה, ועוז פרסם הצלחה, ואני מסתכל ואני אומר, מלא דברים, וזה מניע אותי לעשות. זה יוצר אווירה של מצוינות. ארגונים מתקדמים היום עושים מאמץ עצום לגרום לפרסום הצלחות. ואתה צריך להבין את זה. ואתה צריך להבין את ההבדל בין, כמו שאמרתי קודם, צניעות וענוותנות. אני מאמין גדול בצניעות. תמיד אני אהיה עם רכב פשוט, ועם הדברים הפשוטים, עם החפצים הפשוטים. מאמין גדול בצניעות, יהיה לנו פרק על זה. אולי הפרק הבא. יש לזה גם ערך מאוד חשוב מבחינת ה-well-being שלנו. לא נכנס לזה כרגע. זה נורא נחמד לשדר המשרד. חלק מהעניין הוא שהאמת לא רק תעשה, אלא גם תראה. הצדק לא צריך רק לעשות, הוא צריך להיראות. אותו דבר פה. ההצלחות שלך לא שייכות רק לך. ואם אתה תדע לפרסם, ולהבינו מה היתרונות שלך, והבינו מה אתה עושה, אז תדע לגייס משאבים, כשתרצה לעשות מחר את הפרויקט הבא. ואל תרץ לי תירוצים. אל תגיד לי, המנהל שלי לא רואה את הדברים שאני עושה. יקירי, קח אחריות. איך אתה גורם לזה שהוא כן יראה? פרסום הצלחות, 3 עקרונות. עיקרון ראשון, נקרא עיקרון 1.2, או 20%. זה בסדר שאני רץ עם זה, או שאתה רוצה... לא, אני מקשיב דווקא. לא יודע, אולי אני... זה נושא שלו, רץ לך... אף פעם לא חשבתי עליו בצורה כל כך מובנית, אז אני פשוט מקשיב. זה ממש מהותי. אני גם אדבר על זה עוד מעט, גם שזה מהותי בבית. אגב, אני לא מכיר משהו שמהותי בעבודה, ולא מהותי. נכון, אין הפרדה. 1.2 אומר, אל תשב במסדרון ותספר כל היום הצלחות. אנשים לא מעריכים את זה. בוא נבדוק מה רלוונטי בארגון שלך. אם בארגון שלך בקושי מפרסמים הצלחות, אף אחד לא מדבר על הצלחות, אז אתה צריך להגיד מעט יותר ממה שכולם עושים. אם יש ארגון שהמון יש שיח על הצלחות, א', כל הכבוד להנהלה, זה מה שצריך לקרות, וזה מייצר אווירת מצוינות, וב', קצת יותר ממה שנהוג. בגלל זה נקרא 1.2. אם הנורמה היא 1, אתה רוצה להיות 1.2, קצת יותר. זה דורש ממך לפתוח עיניים ולהבין מה הנורמה בארגון. אין תחליף לשיקול דעת. עיקרון שני, פרסום הצלחות זה לא לשבת במסדרון ולדבר עם אנשים. העיקרון השני הוא גיוון בפרסום הצלחות. זה אומר שדרך מצוינת לפרסם הצלחה זה לפרגן לעובד שלי. או לקולגה. אני רוצה שולח מייל לכולם, להגיד תודה רבה לליאת על הדרך המדהימה
שבה היא הצליחה להוביל את הפרויקט של טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. כשאתה מפרגן, כשאתה מחלק קרדיטים, ולא שומר אותם, אנשים שטובים ביצירת קשרים, כל הם מפזרים קרדיטים. אנשים שלא טובים ביצירת קשרים, מנסים לאגור קרדיטים. נכון. מעולה. פרגן, זה הפרסום הכי טוב להצלחות שלך. הרי היא עובדת תחתיך, אתה רק מחזק אותה. אתה רק מחזק את עצמך. התייעצות. אם ליאור דמות מפתח, ואני רוצה לדבר עם ליאור, אני אבוא אליו למשרד, אני אגיד לו, תגיד, לגבי פרויקט, ועשינו ככה, ותוך כדי אני מספר לו על מה שעשיתי. פרסום הצלחות. איסוף מידע. יקיריי, סיימנו את השלב הראשון של הפרויקט, מאוד מאוד בהצלחה, אנחנו נערכים לקראת שלב של אפשרות של שלב שני, אנחנו רוצים מכל אחד דגשים לגבי מה חשוב לכם בתהליך הזה והזה והזה, התייעצות. פורומים ארגוניים. סעיף רביעי. מה זה פורומים ארגוניים? בכל ארגון יש את המסכן הזה שנתנו לו לחלק לעשות את העיתון הארגוני, איך זה נקרא? פלייר, לא פלייר, איך זה נקרא? שפעם בשבוע יוצא. אלון. אבל היום זה כבר לא אלון, היום זה דיבור, לא משנה. בקיצור, כזה מין משהו שהוא כמו עיתון ארגוני כזה, ותמיד הוא צריך להתחנן לאנשים שיכתבו לו. למה? עשית משהו מעניין? תכתוב לו, תציע לו, הוא ישמח. שולח עובדים לעובד מצטיין? אתה משתמש בכל הפורומים הארגוניים האלה? 5. הצגה בקבוצות ארגוניות. יש תמיד ישיבות, תקסים, דברים. תבקש להציג פרזנטציה. והרעיון הוא לפזר, להשתמש בכמה שיותר מהם, לא באחד מהם. כי אם תשתמש באחד מהם, זה יראה לא טוב. יפה. אני חושב שזה גם קשור לסיפור שדיברנו עליו כבר לפני, פשוט לחגוג הצלחות. כי מההצלחות אפשר ללמוד יותר מכישלונות. וגם אתה דיברת על הרבה דברים שהם לא לרוץ בראש חוצות ולהגיד את איזה יופי שהשגתי ככה, אלא לעשות זה בצורה מסוימת שיש בה גם הרבה חלוקה והרבה פרגון של הקרדיטים והתייעצות וכו', שהיא נותנת ערך, היא לא רק לוקחת ערך, ומאוד אהבתי את זה. שים לב שדיברנו על 2 מתוך 3 עקרונות. עיקרון ראשון היה עיקרון של 1.2, עיקרון שני היה עיקרון של גיוון בפרסום הצלחות, עיקרון שלישי, פרסום חיצוני ופנימי. מי שאחר מפרסם אותך, מי שאחר ממתג אותך, זה העובדים שלך. האם אתה יודע לייצר אווירה של סיירת? אני הולך עכשיו לעובדים בצוות של ליאור. האם העובדים, אני שואל אותם, תגיד, איך אצלכם, איך לעבוד אצלכם? הם אומרים לי, אחלה, מה סבבה? לא טוב. הם אומרים, תקשיב, אנחנו עושים דברים מטורפים, אתה לא מבין, אנחנו עושים, וואו, כאילו. עכשיו אני מבין שהצלחת לעשות את זה. זאת אומרת, פרסום הצלחות הוא לא חיצוני בלבד ליחידה. כמה אתה יושב עם העובדים שלך? כמה כל ישיבה מתחילה בפרגון הדדי? וזה עשה כך, וזה עשה כך, ולפרסם, ולבקש מהעובדים. אין כזה דבר שאתם מצליחים ולא אומרים. אין כזה דבר. תציגו את זה בישיבת צוות. ואתה מפרגן להם, ואתה עף עליהם. ואתה כל הזמן מדבר על מה אנחנו עושים, ואיך אנחנו עושים, ובאיזה צורה, ואיזה יופי, ועשינו ככה, והתקנמנו בזה, והתפתחנו בזה. מדהים. זה חלק מהעניין של להיות בתוך קבוצה מנצחת. כל אחד רוצה להיות בקבוצה מנצחת. אתה צריך להיות סיירת. ואם הצוות שלך לא מרגיש בסיירת, אתה לא הנהגת את זה נכון. אגב, הילדים שלך מרגישים בסיירת? אני אומר לך, המשפחה שלך עושה דברים מטורפים. מטורפים. אתם מטיילים בצורה מדהימה, אתם דואגים לילדים, אתם עושים חוגים, אתם עושים דברים מדהימים, מג'נגלים את הזמן שלכם. הילדים יודעים את זה? הילדים מרגישים שאתם סיירת? יש גאוות יחידה? אם אין, תתחיל לפרסם הצלחות. אחד לשני של הילדים, תעוף עליהם, בפרסיה, בקבוצה של המשפחה, תתחיל להסביר מה אנחנו עושים, ואיך, ולתת דוגמאות, ולהסביר, לדברר את הדבר הזה. נכון. יש את המנהג אצלנו, אני חושב שגם אצלכם, בארוחת ערב של יום שישי בערב. נכון. על מה אני מודה השבוע? תודה אצלנו. כן, אבל זה גם במקום של משהו על מה אני מוקיר תודה. על משהו שהיה לי טוב, על משהו שהצליח לי, על משהו כאילו על דברים כאלה, וזה גם סוג של להוקיר תודה על הצלחות. אני רוצה לאתגר אותך. מרשה לי? כן.
אתם עושים סבב של הכרת תודה? כן. שמעת את זה אצלי או עשית לפני? לא, עשיתי סביב. אבל נורא אהבתי לשמוע את זה אצלך. אוקיי. אני מרבה לדבר עליהן של הכרת תודה, בהקשר של פסיכולוגיה חיובית. בכל מקרה, זה דבר מדהים שאתם עושים. דבר יפה. אתה מנהל את התפיסה שלכם. מדהים. אבל זה לא מה שאני מדבר עליו. אני שואל שאלה אחרת. אני שואל כמה ילדים שלך יודעים להגיד שזה מדהים. כמה ילדים שלך יודעים להגיד, זה בדיוק האווירת ציירת. וואו. משפחה שלנו מדהימה. אני חושב אני חושב שזה לוקח זמן, כי בהתחלה הם רק מקטרים, ואומרים, נו, אבא, עוד פעם עם הסבב, אבל הם מחכים לסבב. אתה מבין? הם מחכים לסבב, בוא נעשה סימולציה. אבל הם תמיד מקטרים על הסבב. בוא נעשה סימולציה. יאללה, עשינו קודם סימולציה, שלא רצית שאני אדבר עליה, אז עכשיו אנחנו נעשה סימולציה בשידור, בלייב. קדימה. מוכן? איך קוראים לילד שלך שהכי הרבה מקטר על הסבב? לא, הם תמיד, הם צוחקים, אבל תן לי אחד ספציפי. נראה לי שרוני תמיד הכי אומרת לי, אוי נו, אבא. אז בוא נעשה סימולציה, סבבה? אתה רוני, אני ליאור. יאללה. יש. התחלנו. טוב, אהובים. סבב הכרת תודה, לא? זה מספיק הנשימה. לא, אל תצא מהדמות, אל תצא לי מהדמות. נו, כן, אוקיי. ליאור אהובה, רוני. קראתי לך בשם שלי בטעות. איזה אהובה, את מצחיקו לה. למה נאנחת? את לא אוהבת הסבב הזה? לא אוהבת, קדימה, בוא נתחיל. אהובה, אני שואל שאלה רגע. אתה חושב שזה טוב שאנחנו עושים אותו? כן, זה נחמד. אוקיי. את רואה למה אנחנו עושים אותו? אוי נו, אבא, תפסיק לחפור לי. אהובה. קודם כל אנחנו לא חופרים. לדבר זה לא לחפור. ואת יודעת מה? אני חושב שאת צריכה להיות מאוד גאה שיש לך משפחה שמדברת. אני לא מבין לחפור. לחפור זה הדבר הכי רדוד שאני מכיר. אני שאלתי לך שאלה. שאלתי לך שאלה מאוד קונקרטית. אהובה שלי. אז אני שואל שוב, רוני, אהובה שלי. העניין הוא שהמאזינים לא רואים את המבט האוהב שיש לנו עכשיו. יש לו רגע רומנטי, צריך להדליק נר בינינו. רוני, אהובה שלי. זה טוב שאנחנו עושים את זה? האם זה טוב שיש לנו את הנהגים המשפחתיים האלה ואת הדברים שאנחנו עושים? כן, זה טוב. יופי, אהובה שלי. שאלה נוספת, את יודעת שלא כל המשפחות עושות את זה? זה משהו שדורש מודעות, נכון? נכון. אני מצפה ממך בדברים שאנחנו משפחה מדהימה. והמון דברים אני גאה שאנחנו עושים. יש גם המון מה לשפר, אבל אני מאוד גאה בהמון דברים. מצפה ממך שתהיי לי רוח גבית. שתדחפי אותי קדימה. ואת בדרך כלל עושה את זה, אהובה שלי. אבל כולנו אחראים פה על האווירה, לא רק אני. זה בסדר, אהובה שלי? אתה יודע מה אני מרגיש? את לא עונה לי, אהובה. לא, אז חזרתי לליאור. לא, אבל אני עדיין עם רוני. כן, אבא, זה בסדר, אני איתך. מעולה, אהובה. אני אוהב אותך, ותודה שהיית מסוגלת לנהל את השיחה הזאת. מקסים. אני לא סתם התעקשתי לך לחזור לשיחה, כי היה לי חשוב לסגור את זה. לסגור. אני חושב שבמה שהדגמת עכשיו, היו שני דברים. אחד, רגע, הגדרת את מגרש המשחקים. לא שיחה, עצרת את המשחק, אבל הגדרת את מגרש המשחקים. כמו ההבדל בין חוק לחוקה. הגדרת את מגרש המשחקים בבית, וזה היה מקסים בעיניי, ובתוך הגדרת המשחקים יש גם גבולות, ואז יצרת את המיתוג הזה שאמרת עכשיו. אני רוצה להגיד למאזינים, אתה צודק, אני רק רוצה להבהיר שזה לא תמיד עובד בפעם הראשונה. בסדר? זה עניין של גישה. דבר שני, דגש שני, תשים לב כמה אהבה וחום היה שם. אבל אהבה וחום לא היו בלי הצבת גבולות. נכון. ולמה זה היה לי חשוב, השיחה הזאת איתך, רוני האהובה שלי? למה זה היה לי חשוב? עכשיו זה עוד לא יצא מהראש. למה זה היה לי כל כך חשוב? כי ברגע שאני מרשה לה, אני בעצם מאפשר אווירה שהיא לא אווירת ציירת. באף ציירת לא עושים, אלא עושים, יש כזה תחושה של גאוות יחידה. אני לא מאפשר למקום הזה. אני גם לא אפשר את המקום שאני אחראי על זה שתהיה אווירה טובה, ונעשה דברים וניזום, והילדים, טוב, יזרמו איתי. לא מקובל עליי. זה לא העולם שלי. זה לא עולם שאני אפשר לעצמי בבית שלי. ותשים לב כמה היה לי חשוב מול רוני, במקום הזה שהיא לא מעריכה את מה שאנחנו עושים,
לעצור רגע, ובהמון אהבה והמון כבוד הדדי, לדבר על זה, ולשאול מה קורה כאן. וסליחה, כל מי שמקשיב לנו, גם אלה שיש להם הכי הרבה רגשות שלנו, ואני דפקתי את הילדים, וזה באשמתי, ואם הייתי יודע את זה קודם, הייתי מתנהג אחרת, ואם רק זה, ואבא, והבן זוג שלי לא מתנהג יפה, וזה... רגשות השם כלפי הילדים, אחד הדברים הכי מסוכנים לילדים שלנו. כי הם מעבירים להם מסר. והמסר הוא, אני אחראי לאושר שלך. אתה לא דפק את הילדים שלך. אתה עשית הכי טוב שאתה יודע. ויש כל כך הרבה ילדים שהלוואי והיה להם חצי ממך, ורבע ממך. ותפסיק להעביר את זה. ואם תעביר לילדים שלך את המסר, של אני עשיתי הכי טוב שאני יודע. ואני גאה בזה. והיום אולי הייתי עושה אחרת, אבל זה מה שידעתי. אז גם הם לימדו להיות גאים בעצמם. והעניין הזה של גאוות יחידה, מתחיל מהמקום הזה. קודם כל זה מקסים בעיניי, ואני לוקח את מה שאמרת עכשיו על ההורים, בדיוק קופי-פייסט למגרש הניהולי. זאת אומרת, כשמנהל אומר, חברים, האחריות פה, על האווירה עכשיו בצוות, היא לא רק שלי, האחריות על הגאווה שלנו היא לא רק שלי, וכמעט אותה שיחה, ממש אחד לאחד, כמעט. אבל בתוך המרחב הזה הצוותי, שבו תמיד אתה יושב במכיסא המנהל, ורואה איזה מבטים ציניים, רואה איזה תגובה כזאת, רואה מין שתיקה רועמת, רואה את העיניים בתוך הלפטופ, ואתה יודע שהוא לא איתך כרגע, וכאן יש את השלב שבו אתה יכול, או לקחת את זה כאילו זאת רק המשימה שלך, או לשים את זה בחדר כאילו זאת המשימה של כולנו. וזה ממש יפה, ממש אהבתי את הסימולציה הזאת, שאפשר לעשות עליה ממש קופי-פייסט לתוך חדר הישיבות. לא, תראה, אנחנו לא נדבר בפודקאסט הזה על נושא של משמעות. על איך יוצרים משמעות. ואיך מחברים אנשים למשמעות. אנחנו לא נדבר על זה כנראה בפרקים שלנו. אבל אחד הכללים ביצירה של משמעות, זה שציניות ואווירה כזאת של, אפשר לחשוב, כל הדברים האלה, הם האויב של משמעות. הם האויב, וצריך לטפל בהם. נכון. וצריך לטפל בהם לא בזה שאני, ולמה אתה מתנהג ככה, אתה רק יוצר הפוך. צריך לטפל בהם ולהציף. תקשיב, אני מתכוון למה שאני אומר. אני יודע שזה לא תמיד נעים לשמוע, אבל לי זה באמת חשוב. ואני יודע שזה מוזר, ואני יודע שלא רגילים להגיד את זה. אבל לי זה משמעותי. אם יש משהו שאתה לא מסכים איתי, אני אשמח, תבוא דבר איתי. אם יש משהו שאני עושה לא בסדר, אתה יודע שאני אוהב לדבר על זה. זה נדבר בגמישות מחשבתית. בחדווה, רק תבוא, באהבה. אבל ציניות היא לא מתאימה לנו פה, לצוות שלנו. הצוות שלנו עושה דברים מדהימים. למה אתה מגיב אליו בציניות? כלומר, תשים לב מה עשיתי. המיתוג העצמי, המקום הזה, זה מקומות משמעותיים. עכשיו, למנהלים, ואני אגיד בהקשר הזה, אל תעלב, אבל למפקדים עוד יותר. קשה המקומות האלה. נכון. הם נורא רוצים להיות נחמדים כל הזמן. נורא רוצים להיות אלה שתמיד תמיד בסדר, ותמיד זה, ואמרנו, ביצירת קשרים, זה לא לצאת סחבק. אלה שעושים את הקשרים הכי טוב, זה לא אלה שעושים הכי הרבה רעש. אז אם, ברשותך, אם בסדר, אני רגע מאחד את הסוף של הפעם שעברה, ואת ההתחלה של הפעם הזאת, כדי שיהיה לנו ברצף. אז זה בדיוק. בואו נעשה 2 דקות סיכום, של כל מה שדיברנו בשיחה הזאת, של קשרים חברתיים, כי זה 2 דקות האחרונות של הפרק הזה, אז קדימה, הסיכום אצלך. ואפילו ברשותך, אני אתחיל בהמלצה. כן. אני הולך עכשיו לתת את הרשימה של הכלים שדיברנו, גם בפרק הקודם, גם בפרק הזה. יופי. ומה שאני אבקש, אם אתם לא זוכרים, תלכו לפרק הקודם פשוט, אבל כל הכלים האלה, אין כלי אחד שאני אדבר עליו, שא' אין לו בסיס מחקרי, וב' לא ראיתי אותו במאות מקרים עובד בשטח. תשאלו את עצמכם, אף כלי לא מתאים לכולם. זה עניין שלישיות וכן. תשאלו את עצמכם, מה מהדברים האלה משמעותי לכם? אז אני חוזר. דיברנו על גילוי אכפתיות. דיברנו על פולו-אפ. דיברנו על מחברת עובדים. מחברת קולגות, מחברת לקוחות, מחברת ממשקים. דיברנו על לחשוב כמו הדג. דיברנו על פרגון. דיברנו על
יחס לוסדה. דיברנו על לפרגן על כישלונות טובים. דיברנו על ניהול אווירה. דיברנו על ריסט. דיברנו על פרסום הצלחות, על מיתוג עצמי ועל אווירה של מציאות. דיברנו 3 עקרונות לנושא הזה. יש עוד המון כלים. לא דיברתי על אינטגריטי, שאני מאוד אוהב לדבר. אבל אחרת אנחנו לא נגיע לשני מרכיבים. טוב, אני מרגיש שזה היה פרק מאוד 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 חשוב. אני חושב שהוא נגע בהרבה דברים שהם בליבת האתגר של כל מנהל, ולגדלתי גם של כל הורה. ואני חושב שהוא נוגע בהרבה מקומות של גבולות, ושל תאום ציפיות, ושל להגיד את הדברים כמו שהם, ולשבור איזשהו פאטרן ציני, או כל דבר אחר. הוא דורש אומץ ניהולי בעיניי, הוא דורש המון כנות, והוא דורש מודעות והבנה של כמה זה חשוב. אז אני מודה לך על זה ששמת את זה פה על סדר היום. זה ממש ממש בעיניי פרק עם המון ערך. אז תודה רבה לעוז. סיימנו את הפרק? כן. מגניב. ותודה רבה, אתה רוצה להגיד עוד משהו לפני שאנחנו מסיימים עם עוז? אני רוצה להגיד שכיף לשבת איתך ממש, ממש כיף. תודה, ועוז, לפני שתזכיר לי, אני אגיד לכם שאם אהבתם, אז תשתפו, חברים, זה היה פרק באמת באמת חשוב, וחשוב שהרבה מנהלים יראו אותו, אז אנחנו נתראה בפרק הבא, של עונה מספר 4, של חדר המנהיגות הפנימית. תודה רבה לפרופסור עוז גוטרמן. תודה רבה ליאור יקר. תודה שהייתם איתנו בעוד פרק של חדר המנהיגות הפנימית. אם אהבתם את התוכן והתחברתם, יש לנו 2 בקשות אליכם. האחת, אל תסתפקו בזה. התאמנו והפכו את המידע לידע. הפכו אותו לחלק מחייכם. רוב האנשים בעולם לא מיישמים את מה שלמדו. היו אתם חלק מהאנשים הנדירים שמיישמים את מה שלמדו בחייהם וגורמים להם להיות טובים יותר בכל יום. ייצרו רגע ורשמו לכם מה לקחתם מהפרק הזה ואיך תממשו אותו בחייכם. הכניסו לכם כמה פעולות בלוז והפכו את הכלים לנוכחים ביום יום שלכם. הבקשה השנייה, עזרו לנו להגיע לכמה שיותר אנשים עם המתנה הזו. שתפו חברים שזה יכול לעניין אותם, לחצו על לייק ועל הרשמה לערוץ. זאת תהיה שותפות אמיתית שלכם בהבאת הטוב, ואנחנו מודים לכם על כך. נתראה בפרק הבא.